תודה, בעזרת השם, כל חולי עמך ישראל. ברשות מור חמי, אז קודם כל, שיהיה שנה מבורכת, תהיה חורף בריא ברוחניות וגשמיות, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימלא את כל משאלות ליבנו לטובה ולברכה. כל מה שהתפללנו, כל התקופה של החגים, כל מה שהתפללנו בעזרת השם, השם יגשם את זה לטובה ולברכה. באמת זה, אולי זה ההזדמנות בתחילת השנה להודות לכל מי שעוסק במלאכה, לרבי שמעון היקר מג'אן, באמת שעושה מסירות נפש בשביל השיעורים, לאילן, לישראל, לשי, כל הלשון, לכל מי שעושה, שהשם ייתן לו חיים טובים, חיים מאושרים בעזרת השם. היום בעזרת השם נדבר על נושא שהשיעור יהיה להצלחת גילי בת סמדר, וכל מי שצריך ישוע הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יושיע אותו. אז היום נדבר על נושא שחשוב לי כשעצמו כל השנה. כל השנה הוא חשוב, ומי שיזכה לממש את מה שנאמר היום, קנה את עולמו, ממש קנה את עולמו. אבל אני חושב שדווקא כדאי לדבר על זה דווקא אחרי התקופה של החגים. למה? אגיד לכם למה. אני שבוע שעבר נגמר שמחת תורה, יום אחרי שמחת תורה, הייתה לי הרגשה של החמצה. הרגשה של פספוס. למה? אמרתי, תראה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חודש אלול, חודש של מה? של חזרה בתשובה, לכבי יום, בשביל שנתכונן לראש השנה. הגיע ראש השנה, הקדוש ברוך הוא כתב אותנו, אחר כך הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הביא לנו את 10 ימי תשובה. ימים שאפשר לחזור בהם בתשובה. הגיע יום הכיפורים, חתמו אותנו. אומר הקדוש ברוך הוא, מרוב האהבה שאני אוהב אתכם, קחו עוד הזדמנות. נכון שחתמתי אתכם, אבל עדיין הפתקים לא נמסרו. עד מתי? עד הושענא רבה. גם אחרי הושענא רבה אומר הזוהר הקדוש, תראה, הפתקים נמסרו, אבל המזיקים לא התחילו ללכת. הם עדיין עומדים, אפשר לקחת להם את זה מהיד. כך כתוב בזוהר. עד... נגמר שמחת תורה, אמרתי לעצמי, איי, איי, איי. איך אמר לי פעם, איך מישהו אמר לי, לשון העם, אכלנו אותה, זהו. מה נכתב, נכתב. אז מה, אני אומר לכם, זה הרגשה שהייתה גם לי. דבר נוסף שאני רוצה לעמוד על הנקודה הזאת, ששאל אותי, ודיברנו על זה כמה פעמים, ושואלים אותי את זה כל הזמן, מה אם... נכתב בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים ונמסר בהושענא רבה והמזיקים כבר התחילו ללכת, בשביל מה צריך להתפלל כל השנה? מה העניין שצריך להתפלל? נמסר, נכתב הכל, מה צריך להתפלל? אז האמת, אני רוצה היום לדבר על שתי נקודות מאוד יסודיות, ובעזרת השם אם נזכה, דברים ידועים, אם נזכה להתחזק בהם, כמו שאמרתי, קנינו את עולמנו. אז קודם כל, נקודה ראשונה, כותב רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו צדקת הצדיק עוד סמכבב, אומר הרב ככה, תפילה צריך לכל דבר אף על פי שנגזר מהשם יתברך. אומר פה הרב, דע לך, גם אדם שבראש השנה וביום הכיפורים התפלל הקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו והקדוש ברוך הוא הכין לו אוצרות של שפע בשמיים, אומר הרב, דע לך, ידידי היקר, בשביל לזכות לזה, אתה חייב להתפלל. אפילו שנכתב לך, אפילו שהכל כבר בשמיים כתוב לך, אתה חייב תפילה, כי התפילה יותרת את הצינור לקבל את השפע. ואם לא תתפלל, למרות שנגזר עליך מה קורה, זה יישאר למעלה. אמרו גדולי בעלי המוסר, משל למה הדבר דומה? אומר, הייתה איזה נערה שבאה לשמור בייביסיטר. על התינוק. טוב, אמרה לה, אמא, אם הוא בוכה, תביא לו בקבוק. הביאה לו את הבקבוק, שמה לו את הבקבוק, והוא בוכה, בוכה, לא עוזר שום דבר. שעה, בוכה איתו ביחד. אחרי שעתיים הגיעה בעלת הבית, אומרת, למה הוא בוכה? אומר, לא יודעת, אני אביאה לו את הבקבוק, לא שותק. בודקת, אומרת לרגע, בפתמה של הבקבוק אין חור. יש אוכל, יש הכל, אבל מה קורה? אין חור. אין חור, אז זה לא שווה גם אם יש בבקבוק אוכל. אומרים בעלי המוסר, דעו לכם, כך אומר הרב, רבי צדוק הכהן, דע לך, גם אחרי ראש השנה
גם אחרי כיפור קיבלת שפע, הקדוש ברוך הוא רוצה להעניק לך, אבל בשביל לקבל את השפע הזה אתה חייב תפילה. התפילה היא הכלי, היא הצינור לקבל את זה. ממשיך רבי צדוק הכהן, מה הראיה שלו? אומר הרב, לא תראה באליהו שאמר לו השם אראה אל אחאב ותנה מטר, ואף על פי כן נאמר אחר כך שעלה לראש הכרמל והרבה בתפילה עד שבא גשם. אומר רבי צדוק הכהן, ידוע הסיפור שאליהו הנביא ואחאב, שאחאב אמר לו גדול התלמיד יותר מהרב, הנה הקדוש ברוך הוא אמר ועצר את השמיים ולא, הנה יורד גשם, ויהושע אמר על מי שיבנה את יריחו שבניו ימותו, והנה התקיים הנבואה. אמר לו אליהו הנביא ככה, לקח את המפתח של המטר. אז כתוב שאחרי 3 שנים הקדוש ברוך הוא אמר לאליהו תגיע, וכל הסיפור שהיה עם אליהו הנביא ונביא הבעל, ואמר לו הקדוש ברוך הוא תלך ואני אוריד מטר. אומר רבי צדוק, אחרי שאליהו הנביא ניצח את נביא הבעל, כתוב שאליהו הנביא עמד והתחיל לבכות, כתוב שם שהוא השתתח על הרצפה וביקש מהקדוש ברוך הוא תביא מטר. שואל רבי צדוק, אני לא מבין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, רבי שמעון אומר לו אני מביא מטר, אתה צריך להתפלל, הקדוש ברוך הוא כבר אמר. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מה רואים מפה? שגם אחרי שנגזר על הבן אדם, אם הוא לא יתפלל השפע הזה לא יגיע אליו. והוא מביא ראיה שנייה, מאיפה? ממה ששאלנו. אומר רבי צדוק, וחכמים דאמרו בראש השנה תזיין דגזר דינו בראש השנה ויום הכיפורים, לא פליגי אנשי כנסת הגדולה שתקנו סדר תפילות בכל יום. אומר הרב, כמו ששאלנו, אם נגזר עלינו בראש, נכתב בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים, שמע, אנשי כנסת הגדולה תקנו לנו כל יום להתפלל. בהכרח אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שבשביל לקבל את השפע, גם אחרי שנגזר על הבן אדם, חייב תפילה. מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון בזה? נדבר על זה עוד דקה. נדבר על זה עוד דקה. בעזרת השם בהמשך השיעור. מה ההיגיון בזה? אומר הרב, מה זה בעצם תפילה? תפילה, אני אומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אני צריך דבר פלוני, ואין לי אותו, מי יכול לעזור לי? רק אתה. ריבונו של עולם, תעזור לי ותביא לי ישועה בדבר פלוני. זאת אומרת, אדם בתפילה מראה לקדוש ברוך הוא שמה? שהישועה תבוא ממי? ממנו. הוא מכין את עצמו כלי קיבול להראות שמה שיבוא אחר כך מהקדוש ברוך הוא. הוא יוצר את עצמו כלי קיבול בשביל מה? שאחרי שהשפע יגיע, הוא יתלה את זה בקדוש ברוך הוא. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אחרי הגזרה שנגזר, חייב תפילה, כי בלי תפילה אי אפשר לקבל. והאמת, שאני לא יודע למה רבי צדוק היה צריך להגיע עד הנביא, פרשת השבוע שקראנו, פרשת בראשית, מה כתוב? מביא את זה רבי ירוחם ממיר. אומר רבי ירוחם, כתוב, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עצב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר השם אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. הצמחים, הקדוש ברוך הוא ברא אותם ביום השלישי, וכתוב שעדיין הצמחים לא גדלו, למה? כי לא היה אדם. נו, ואז מה הבעיה אם לא היה אדם? אומר רש"י הקדוש, מה טעם לא המטיר לפי שאדם אין לעבוד את האדמה, ואין מכיר בטובתן של גשמים. וכשבא האדם וידע שהם צורך לעולם, התפלל עליהם וירדו וצמחו האילנות. אומר רבי רוחם ממיר, מה רואים מפה? אומר הקדוש ברוך הוא בהתחלה, דעו לכם, לא מספיק שאדם מתפלל בראש השנה וכיפור, הוא צריך את התפילה במשך השנה שלקבל את השפע. תשמע יתרו דבר עצום. אומר רבי משה לב מססוב, פלא, אומר חידוש עצום, רבי שמעון, אני שמעתי את זה, כך שמחתי. איך אנחנו אומרים בתפילה? ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. אנחנו מתפללים על מי? על הבוטחים בשמך באמת? הם בוטחים בקדוש ברוך הוא, צריכים תפילה שלנו, הלוואי שאנחנו נבטח באמת. וחוץ מזה, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו. אז אנחנו צריכים להתפעל עליהם, הלוואי שאנחנו נהיה כאלה. כך שואל רבי משה לב מססוב, אומר הרב תקשיב, אלה הבוטחים בשמך באמת, הם לא מתפעלים מהקדוש ברוך הוא, למה? הם לא מבקשים, למה? הם אומרים, הכל מהקדוש ברוך הוא, אפילו תפילה לא מבקשים. אין להם תפילה, אז איך הם יקבלו את השפע?
גם אם הם צריכים לקבל את השפע, אבל אם אין להם תפילה, הם לא יכולים לקבל את השפע. לכן אנחנו מתפללים עליהם שאין להם צינור לקבל את השפע. איזה חידוש עצום. ככה אומר הרב. עד כדי כך רואים את היסוד הזה, כמה אדם צריך. אבל זה מה שהוא אומר לך, אי אפשר לקבל, אין כלי קיבול, צריך תפילה. תקשיב, תקשיב צדיק, רבנו. כתוב, אומר ארוחיים הקדוש, לא אני, אומר ארוחיים הקדוש, ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה אלוהים, ויבטח את רחמה. נכון על רחל אימנו? עוד הפעם, ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה אלוהים, ויבטח את רחמה. יש פה שאלה, שואל הרב, אני לא מבין. אם הקדוש ברוך הוא זכר את רחל, ויבטח את רחמה, למה צריך להיכנס וישמע אליה אלוקים? אומר ארוחיים הקדוש, תקשיבו טוב, אומר הרב, הלשון שלו, מגיד הכתוב, כי הגם שעלה זיכרונה לפניו, עוד הוא צריכה לתפילה, כי אומרו וישמע אליה. אומר הרב, דע לך, בשביל לקבל את השפע צריך תפילה, זה הצינור, בלי זה אי אפשר לקבל את השפע. לכן, זה הנקודה הזאת שהתחלנו, שאלנו, אמרתי לכם ששאלו, לכאורה אם כבר הכל נכתב ונחתם, אז למה צריך להתפעל במשך כל השנה? צריך לדעת, גם אם נכתב עלינו, גם אם נחתם עלינו, צריך תפילה לקבל את השפע. כי התפילה, כמו שאמרנו, יוצרת צינור, היא עושה את הבן אדם כלי קיבול לקבל את זה. ויש סיפור ידוע לבעל שם טוב, אני חושב שסיפרנו את זה פעם פה, שהוא הגיע לאיזה אחד בערב שבת להתארח אצלו, איזה עני אחד, ועוד פעם שבת, ועוד שבת, עד שהוא זעק לקדוש ברוך הוא. ואז הוא קיבל עושר. אז שאל אותו הרב, למה עשית לי את זה? אמר לו, נכתב עליך בשמיים לקבל שפע, אבל מה הבעיה? לא התפללת. לא התפללת לקדוש ברוך הוא. התפילה עכשיו יצרה את השפע שתוכל לקבל. יפה מאוד. תקשיבו, אומר החפץ, ראיתי אחר כך עוד את היסוד הזה, תקשיבו, גם בשם החפץ חיים. זה כל כך יסוד, זה יסוד חשוב. החפץ חיים כותב בפרשת שמות, הוא כותב שרואים ביציאת מצרים הרבה פסוקים שבזכות מה עם ישראל יצא ממצרים? זכות התפילה. ותעל שכתוב, וישמע אלוקים, כי שמיים נאקת בני ישראל, וישמע אלוקים את נאקתם. שואל החפץ חיים, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, שהוא יגאל את עם ישראל. ומשמע בפסוקים שבזכות מה עם ישראל זכה לצאת ממצרים? בזכות התפילה. אם יש הבטחה, מה צריך תפילה? אומר החפץ חיים, דע לך, זה בדיוק מה שאמרנו. גם אם יש הבטחה אלוקית, גם אם יש זמן שצריך לצאת, בשביל לקבל את השפע חייב תפילה. לכן אומר הרב, אומר הקדוש ברוך הוא הדגיש את זה ביציאת מצרים, שמה? שהתפללו שבזכות התפילה הם זכו לקבל את השפע הזה. לכן, רבותיי היקרים, לפעמים אדם הולך לצדיק, אדם הולך לרב גדול. הרב אומר לו, אני מבטיח לך, בעזרת השם, יהיה בסדר. אדם הולך לקברי צדיקים, מבקש מהצדיק שהצדיק יעזור לו. מצוין. אבל מה עשה הצדיק? הצדיק בסך הכל עשה שיהיה לו שפע בשמיים, לקבל מהקדוש ברוך הוא. אבל איך צריך להוריד את השפע? עם תפילה. אם אדם לא מתפלל, אז במי הוא תולה את הבעיה? אולי בצדיק, אולי הוא תולה את הבעיה בקברי צדיקים. לא, ידידי היקר, קברי צדיקים זה מצוין. צדיקים זה מצוין, אבל אתה חייב להוריד את השפע עם תפילה. אחרי שהתפללת, עשית צינור, עשית עצמך כלי קיבול, נפלא ביותר, אתה יכול לקבל את השפע. ועל זה היה סיפור על תלמיד של הבעל שם טוב. היה תלמיד של הבעל שם טוב, ששלח אותו הבעל שם טוב לשליחות לעשות לו יין, בסירביה, מקום רחוק מאוד. היה מרחק של, היה לוקח כמעט שנה לעשות יין. להקפיד על כל ההקפדות של הבעל שם טוב. עד שהוא הגיע חזרה, הגיע למז'יבוש כבר, חזרה, שמח, היה חבית, יין משובח לבעל שם טוב. רק הוא הגיע לשם, פתאום עבר איזה קוזק. אמר לו, הקוזק, מה יש פה? אמר לו, זה יין, זה לא שחר. אמר לו, באמת? לקח את החרב, שלף, פתח את החבית, טעם את היין. איי, איי, איי. פסל את כל היין. זה נכנס לבעל שם טוב, פרץ בבכי. אמר לו, רבנו,
כמה חודשים הלכתי לעשות, כמה טרחתי, כמה עשיתי, בסוף הכל הלך לחינם, למה? אמר לו הבעל שם טוב, ידידי היקר, טרחת מצוין, אבל שכחת משהו אחד. מה שכחת? לא התפללת. עשית את ההשתדלות, מצוין. אבל מה חסר לך? חסר לך את התפילה. התפילה היא הייתה מזכה אותך לזכות במצווה הזאת. אני יכול לתת לך, אני יכול לברך אותך. יש שפע שאתה תזכה להביא את היין, אבל לא התפללת. כמה בחיים שלנו אנחנו רוצים שתורכים שיהיה לנו ילדים, תורכים בפרנסה, תורכים בהכל, אבל מפספסים מה? מפספסים את התפילה. כן. בכל אופן, ההקפדה של הבעל שם טוב הייתה אפילו שגוי. נכון, הוא צודק. אפילו ראייה, הבעל שם טוב. אני אומר, הבעל שם טוב, אבל הקפיד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בכל אופן, אז זו הנקודה הראשונה שנזכור, שגם אחרי שהתפללנו בראש השנה, זעקנו בעשרת ימי תשובה, צריך לדעת, כל שפע שאדם מקבל חייב להגיע עם תפילה. התפילה היא, כמו שאמרנו, יוצרת את הצינור, יוצרת את הכלי קיבול לקבל את השפע. דבר נוסף, זו הנקודה השנייה הידועה. כותב המאירי, אומר המאירי במסכת נדרים, דף ממתת עמוד ב', ואף על פי שאמרו שבראש השנה בני אדם נידונים על גופם בחייהם ובמותם, זאת אומרת על חיים ומוות, בעוני ובצער, בהפסד וברווח, אל יתייאש אדם מן התפילה ומן התשובה בכל יום. אומר המאירי שאף גזר דינו של אדם נקרא בתשובה וברוב תפילה ואין פרגוד ננעל בפניה לעולם. ותפילת אדם על עצמו או אחרים עליו, על איזה פרט, לדעתי כולם מודים בגמרא שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אה נמנע עצמו מן הרחמים. אומר המאירי, תקשיבו, אומר המאירי, אפילו שנכתב בראש השנה, אפילו שנחתם בכיפור, בכל יום אדם צריך לדעת, יש לי תפילה, והכוח של התפילה יכולה לשנות הכל. אפילו חרב חדה מונחת, אדם יכול להציל עצמו מהרחמים. יש כוח בתפילה לשנות הכל. וזה לאו דווקא בדורות הקודמים, זה גם בדורות שלנו. יש כוח של תפילה, אם אדם מתפלל באמת, אדם זוכה לישועה. נסעתי ביום שישי לכותל בבוקר, שמעתי את הרב בידרמן בדרך, נתן שיעור השבוע, שבוע שעבר, סיפר סיפור מדהים. הוא סיפר שהוא מכיר מישהו בבית שמש, שחיתן את הבת שלו בחף סיוון תשעין עין חט. חיתן את הבת שלו באולם, האולם הזה, בוא נראה, קרא האולם הזה, בבית שמש, פרנד בבית שמש, לא מכיר. בכל אופן, הוא מספר שהאיש הזה לא היה לו הרבה כסף, לקח הלוואות, לקח הכל, די, רק את האולם הוא יכל לזכור. הבת שלו אומרת לו, אבא, מה קורה עם כיסא לקלה? אומר לה, אין לי אפשרות. אומרת לו, אבא, מה, לא יהיה לי כיסא לקלה? יהיה לי כיסא רגיל? אמר, מה את עושה שאני אעשה? לא, לקחתי הלוואות, לקחתי הכל, לא יכול. אמר לה אבא שלה, תראי, את עכשיו ביקשת מאבא שלך שבארץ, יש לך גם אבא שבשמיים, בקשי ממנו. היא אומר, זה היה שבת לפני החתונה שלה, תפסה ספר תהילים, והתחילה להתפלל, לזרוק לקדוש ברוך הוא. היא רוצה כיסא לקלה, לא רוצה להתבייש בפני החברות שלה. הוא מספר, אומר, מגיעה הקלה, שזה היה ביום שלישי, הגיעה לחתונה, רואה כיסא קלה מעוטר, פרחים חיים, ססגונים, הוא אומר, משהו שהעשירים רק עושים, יותר מהסטנדרט. ישבה, הצטלמה, הכל היה בסדר. מה התברר? סיפור לי, לפני שנה, כמה, שנה וחצי. הוא אומר שהיא התפללה לקדוש ברוך הוא. עכשיו, האולם הזה היה לו שתי קומות. זה הקומה מעל, היה אמריקאי,
לקח מפיק אירועים, להפיק אירועים לקח, שיסדר כיסא לבת שלו, שילם לו הרבה כסף. עכשיו, מה מספר הרב? תראו מה זה. זה היה בתאריך כף סיוון. יש אנשים שמקפידים בתאריך הזה לא להתחתן, לא יודע למה. אז זה המנהג שלהם, של אותו אמריקאי, לא להתחתן. אז הוא אמר, נעשה את החופה אחרי רבנו תם. וזה אותו אדם אמר לו, צריך לחסוך בשבע ברכות, נעשה לפני החופה. הוא אומר, טוב, עשו את החתום, הוא בא מוקדם. עכשיו זה, האמריקאי הזה שלח את הבן שלו לבדוק אם יש, אם הכל הולך כשורה. נכנס להם, אומר לו, אבא, אין כיסא לקלה. זה מתקשר למפיק אירועים, אומר לו, תגיד לי, שילמתי לך טבעין ותקילים, מה קורה? הוא אומר, דיבורים פה לשמה. מה התברר? שהוא בטעות שם את הכיסא קלה למטה במקום למעלה. עכשיו, אמר, טוב, בוא נלך להחליף, הגיעו לשם, הקלה כבר ישבה על הכיסא. מה, הביישו אותה? אומר, הייתה, הצטלמה, הביאו כיסא אחר והביאו הכל. אומר הרב בידרמן, שהוא שמע, לא, הוא אומר, הביאו כיסא אחר, עשו הכל מחדש לחתונה למעלה. הוא אומר, תראה, הוא אומר שסיפר לו את זה, בא אבא של הקלה, אמר לו הרב בידרמן, תגיד לקלה, סיפור מרגש, אבל למה לא ביקשה דירה בירושלים? ביקשה כיסא לקלה. הייתה מבקשת דירה בירושלים יותר טוב. אז זה כוח, אנחנו רוצים לחיות את זה. עבר ראש השנה, עבר כיפור, עבר שמחת תורה, אבל יש לנו כוח אדיר. מה זה הכוח הזה? תפילה. תפילה יכולה לשנות את הכל, אומר המאירי. אני שווה רוחך אחרי ראש השנה, אחרי כיפור, אחרי שמחת תורה. זהו, נגזר, נחתם, אין לי סיכוי. מה פתאום יש לנו כוח של תפילה? תפילה יכולה לשנות את הכל. אז יבואו אנשים, ישאלו, וכי אני לא מתפלל? כולנו מתפללים. מה התשובה? איך אנחנו אומרים? קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו? באמת. מה זה באמת? מה זה הסוד הזה? יש הבטחה, קרוב השם לכל קוראיו. מה זה לכל קוראיו? לכולם. לא משנה, דתי, לא דתי, הכל, כולם, אבל יש תנאי אחד. מה התנאי? באמת. מה זה הבאמת הזה? מה זה באמת? כל הלב. איי, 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 מה זה באמת שאדם ומרגיש וחי שאך ורק הקדוש ברוך הוא, אבל אך ורק הוא יכול לעזור לי. רק הוא לגמרי. עכשיו, מה קורה? זה מאוד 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 קשה. למה זה קשה? אני עכשיו, אדם עכשיו לא מרגיש טוב. כואב לו הראש. מה הוא לוקח? כדור. אני צריך לקחת את הכדור הקמול ולהרגיש שלמה אני הייתי בריא? רק בגלל הקדוש ברוך הוא. הכדור לא עשה שום דבר. אומר הסבא מקלם שזה הדבר, למה נקרא תפילה? כתוב, הוא אומר שכתוב על תפילה, איפה לומדים שאדם צריך להתפלל בכל יום? לומדו בכל לבבכם. מה זה בכל לבבכם? זה אומר זה? אומרת הגמרא, זה תפילה. שואל הסבא מקלם, אני לא מבין. מה זה עבודה? עבודה זה להתאמץ, להזיע, זה עבודה, נכון? הוא אומר, למה נקרא תפילה עבודה? אדם מזיע בתפילה? אדם מתפלל רגיל. למה תפילה חזל הגדירו אותה בתור העבודה? אומר הסבא מקלם, אתה יודע למה תפילה זה העבודה? כי להתפלל באמת מאוד קשה. אנחנו חיים בדור הזה, מה הוא חי? סיבה ומסובב. למה זה קרה? כמו שאמרתי לכם, אדם יש לו כאב ראש. אדם לוקח הקמול. למה הוא נהיה בריא? כי הוא לקח הקמול. כי הרי אם לא הייתי לוקח הקמול, אז צריך לקחת את האקמול, כי ככה חזל, ככה זה גזרה. אז זה לא באמת. אז זה לא באמת. אז זה 90%. אז זה חצי חצי. אתה מה זה באמת? באמת זה 100%. רק הקדוש ברוך הוא. זה בקרה באמת. יש הבטחה של חזל. קרוב השם לכל קוראיו. אומר דוד המלך, אני מבטיח לך. מה שאתה מתפלל תקבל. מבטיח לך, לא משנה מה יש לך, מה העבר שלך, מה עשית, מי אתה. אבל יש תנאי אחד, מה? באמת. מה זה באמת? 100% הקדוש ברוך הוא. וזה מאוד, כמו שאמרתי, זה מאוד קשה. כי אנחנו חיים אדם עכשיו יש לו עסק. כן, יש לו עסק. אם הוא מפרסם את העסק שלו, יש לו לקוחות. לא מפרסם את העסק שלו, אין לקוחות. אז מי הביא העבודה? זה לא אמיתי. זה דרך שזה
מה זה לא אמיתי? אז זה הקושי, אומר הסבא מקלן, זה הקושי בתפילה. מה הקושי בתפילה? הקדוש ברוך הוא יצר אותנו לעולם של העלם, של סיבה ומסובב. אבל דע לך, אתה רוצה לדעת מה הנשק הזה, איך זוכים להגיע לבאמת, תעבוד על עצמך. כשאני אומר, אנחנו, שאנחנו נעבוד על עצמנו, שהכל זה אך ורק מהקדוש ברוך הוא. 100%. אומר דוד המלך, אם אתה תיגש לתפילה בצורה כזאת, ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעזור לי. 100%, רק אתה. כמו שאמרנו, אדם צריך לקחת כדור אקמול, כן? אדם לא מרגיש טוב, אדם צריך לרופא. ודאי. אבל הוא צריך לדעת למה אני הולך לרופא, כי ככה גזרה חוכמתו התברך. יש איזה גזרה, צריך ללכת לרופא. אבל מי מרפא אותי? אך ורק. אז, אז אומרים רבותינו, כל תפילה מהפך את הכל. כן. שם יזכה אותנו. אומר הרשב"א, שומע רבי משה, אומר הרשב"א, למה אנחנו צריכים להצמיד את הרגליים ככה ב-18? למה? כתוב בהלכה שכמו המלאכים רגליהם רגל ישרה. אומר הרשב"א, בשביל שתחיה את ההרגשה הזאת של הבאמת, אתה עומד כמו כפוף, ריבונו שם, אין לי שום אפשרות אפילו לזוז בלעדיך. אפילו חז"ל הכניסו לנו, אפילו בפעולות החיצוניות, שנזכה לחוש ולהרגיש את ההרגשה הזאת בשביל שהתפילה תתקבל. כותב הרשב"א על הגמרא, הגמרא אומרת שאדם צריך להקדים 3 ברכות, להקדים את ה-18. איך כתוב בגמרא שמה? בברכות ל-ב', דרש רב שמלאי, לעולם יסדר אדם שבחו של מקום ואחר כך יתפלל. אז כל המפרשים, זה גמרא מאוד מאוד קשה. מה שייך להגיד? לסדר את השבח של הקדוש ברוך הוא, למה? מה, אני צריך קודם כל לפרגן לו שישמע את התפילה שלי? לפחי הקדוש ברוך הוא צריך פרגון? מה הפירוש בגמרא? אומר הרשב"א במקום, יש רשב"א נפלא מאוד. בחידושי הרשב"א, בסוף יש לו על חידושי אגדות מדהים. אומר הרשב"א, שהשבח הזה לא בשביל הקדוש ברוך הוא, בשבילנו שנחיה מי זה הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא מחיה מתים. ואומר הרשב"א, קודם כל אומר, במגן אברהם לחיות, שהקדוש ברוך הוא גומל חסדים, הוא לא חייב לנו שום דבר. אתה גיבור לעולם השם, הקדוש ברוך הוא כוחו אפילו להחיות מתים. ודבר שלישי אומר, אתה קדוש. מה זה אתה קדוש? אומר הרשב"א, לחיות שאך ורק הקדוש ברוך הוא, רק הוא יכול לעזור לבן אדם. שאדם חי שאך ורק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו, אז הוא זוכה להגיע למצב הזה שלכל השיר יקראו באמת. ולפי זה שמעתי פירוש מדהים. הוא הסביר מאוד יפה, המשגיח של ישיבת דרך חוכמה, הרב גולד, הרב דורון גולד, הסביר, פלא, הסביר פסוק ממש יפה. כתוב בתהילים פ"א, איך אנחנו אומרים? אנוכי אדוני אלוהיך, המלכה מארץ מצרים, מחרב פיך. הוא שואל, אני לא מבין את הפסוק הזה. מה כתוב בפסוק? הפסוק מתחיל, אנוכי השם אלוקיך, המלכה מצרים, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. מדהים. מה סוף הפסוק? אחרי פיך, תפתח את הפה, תקבל מה שאתה רוצה. מה הקשר בין אחד לשני? שני דברים שנכנסו לאותו פסוק. מה הפירוש בפסוק הזה? ויותר מזה, סתם זה עכשיו אני חושב, פה לא כתוב שיש תנאי שלכל אשר יקראו באמת. אין פה, פה לא כתוב. פה כתוב, תפתח את הפה, רק תבקש. מה התשובה? אומר הרב, איך עם ישראל התפללו במצרים? איך עם ישראל התפללו במצרים? איזה הרגשה היה להם? איך כתוב שם, איך התפללו לקדוש ברוך הוא, ואתה שבתם אל האלוקים? מן העבודה, מה זה מן העבודה? הם הרגישו, אף אחד לא יכול לעזור לנו. מי יכול לעזור לנו? היחיד שיכול לעזור לנו זה רק הקדוש ברוך הוא. הם תלו ביטחונם במישהו? לא היה בנקים לקחת משכנתות, לא היה עבודה, לא היה כלום. היה מה? עבודת פרך. 100% הקדוש ברוך הוא, ממילא אומר, מה טוב, איזה נפלא. אומר, אתה רוצה לדעת איך מגיעים לאחיו פיך ועמלאו? אתה רוצה לדעת איך מגיעים למצב כזה, שאומר הקדוש ברוך הוא, רק תבקש, תפתח את הפה, אני מלא מה שאתה רוצה. אנוכי, איך תחילת הפסוק? אנוכי השם אלוקיך, תזכור איך להתפלל. איך להתפלל?
כמו שעם ישראל התפללו 100% לקדוש ברוך הוא, שאדם מתפלל 100% לקדוש ברוך הוא, אך הפיך ומעלהו, מה שאתה מבקש אתה מקבל. סיפר הרב אשר קובלסקי, סיפר שבשנת תשע"ב, הוא אומר שיומיים לפני פסח, הוא אומר היה איזה אברך עם שמונה, לא יודע אם אברך, אבל היה שמונה ילדים, הלך, חצה איזה כביש והגיע מסעית, הוא אומר השם ישמור שמסעית פוגעת בבן אדם, הסיכוי זה, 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 זה אפסי. הוא אומר באמת הוא היה מונשם, כל הגוף שלו מרוסק, הרופאים אמרו להם זה עניין של ימים להיפרד ממנו. הוא אומר שהאבא שלו שמע שבאמת המצב הוא אפסי, הוא אומר הם עשו חפק של תפילות, ממש ככה, הוא אומר רק הזמן תפילות, כל הזמן טלפונים, מודעות בכל מקום. הוא אומר שבפרט בלג בעומר הם תלו את השם שלו שם בלג בעומר, הוא אומר אם יומיים אחרי לג בעומר הוא כבר עבר מטיפול נמרץ למחלקת שיקומית של נשימתי. הוא אומר לא עבר כמה חודשיים יצא בריא ושלם. הוא אומר שהאבא שלו במסיבת הודיה שאלו אותו איך יכול להיות, מה עשיתם? יש פה משהו. הוא אומר להם אתם יודעים מה עשיתי? הוא אומר עשיתי דבר אחד, אני נזכרתי בסיפור, כך סיפר האבא של אותו. אומר איזה סיפור נזכרת? הוא סיפר שהיה יהודי בשם רבי משה, אומר שככה הוא קרא את הסיפור הזה מבעל המעשה. הוא אומר שאיש בגיל 50 כבר מחתן ילדים, כאבים וזה, הולכים לרופא, עושים בדיקות, באים לצילומים לדוקטור גלבוע, לא יודע מי זה, הגיע לדוקטור גלבוע עם הצילומים, נכנס לשם, אומר לו הדוקטור בוא תראה במחשב, אתה מראה לו, הוא אומר הוא רואה את כל הגוף שלו השם ישמור עם גורגורות. הוא אומר לו מה אני אגיד לך, השם יעזור, ככה אומר לו הרופא. אומר לו מה השם יעזור, שלח אותי לטיפולים. אומר לו ידידי, טיפולים שולחים במצב נקודתי, אפשר לשלוח לטיפולים, אבל שהגוף כולו מרושת אין למה לשלוח, אין מה לעשות. אמר לו מה אכפת לך תשלח, אמר לו תשמע אני שולח אבל אני אומר לך מראש אין סיכוי בעולם שתוכל להתרפות, אין לך סיכוי. הוא אומר לו כל רגע זה עניין שאתה קריסת מערכות. הוא אומר עברו שבעה, הוא אומר הוא הלך ועשה טיפולים, עבר שבעה חודשים, מגיע לדוקטור גלבוע עם זר פרחים, בא להביא לו, אמר לו, הוא מגיע למשרד שלו, אמר לו כן אתה רוצה תור? אמר לו רק באתי להגיד לו תודה רבה. נכנס אליו, אמר לו הנה תראה לפני יומיים עשה צילומים, רציתי להראות לך ורציתי להגיד לך תודה רבה. זה פתח את הצילומים, אומר לו זה לא אתה, אומר לו זה מישהו אחר, לא יכול להיות. אומר לו זה אני, אומר לו ורציתי להגיד לך תודה כי הכל בזכותך. הוא אומר לפרופסור, אומר לו בזכותי? מה בזכותי? אומר לו אתה באת ואמרת לי אין לך סיכוי. אומר מה עשית לי שאמרת לי אין לך סיכוי? הבנתי שיש לי מי? רק את בורא עולם. הוא אומר לי מאז כל יום הייתי הולך בדרך. אומר ריבונו של עולם, הרופא אמר שאין סיכוי, הפרופסור הגדול אמר שאין סיכוי, מי יכול לעזור לי? ריבונו שם רק אתה. אומר שאני באתי לקדוש ברוך הוא והתפללתי מכל הלב, אז כתוב קרוב השם לכל קורא וכל אשר יקראו, איך אמרנו? הרחב פיך מעולהו, למה? כי התפללתי באמת. אז רציתי להגיד לך תודה רבה שאמרת לי את המשפט הזה. אמר האבא של אותו אחד שבתאונה שמעתי את הסיפור הזה, הבנתי שיש, אם באמת חשים שיש רק את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר. רבותיי, עבר ראש השנה, עבר כיפור, יש לנו נשק, יש לנו נשק אדיר, יש הבטחה קרוב השם לכל קורב, לא משנה מי אתה, לכל קורב. אבל יש תנאי אחד, מה? כל שיקראו באמת. אומר הפסוק, איך אמרנו, אנוכי השם אלוקיך, המלכה מארץ נחיים, הרחב פיך והמלאו, מה הקשר בין תחילת הפסוק לסוף הפסוק? אומר רב, אתה רוצה לדעת איך תזכה להרחב פיך והמלאו? אנוכי השם אלוקיך, אם תזכור איך עם ישראל התפלל במצרים, שיש לו רק את הקדוש ברוך הוא, אדם על ידי זה יזכה. אז מה הנקודות שדיברנו היום? נקודה הראשונה, דיברנו קודם כל לזכור גם אחרי ראש השנה וכיפור, גם אחרי שנגזר עלינו וקיבלנו בעזרת השם בשמיים שפע, בשביל לקבל את השפע חייבים תפילה, בלי תפילה השפע יישאר בשמיים ואנחנו נשאר בלי כלום.
זה תנאי לקבל את השפע, זה תפילה, כמו שראינו, אומר רבי משה לב מסאסוב, חידוש עצום, אומר, איך אמרנו, אנחנו ותן זכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. אנחנו מתפעלים עליהם, למה? כי מרוב הביטחון שלהם הם לא מתפללים, אז הם צריכים לפחות שאנחנו נתפלל שנעשה להם את ה... ודבר נוסף, יש לנו כוח של תפילה גם בדור הזה. אני אסיים ברשות הרב. תפילה זה קמיע. אני ברשות הרב אספר לכם סיפור אחד על מורנו ורבנו, על הרב עובדיה. אפשר לספר הרבה, בכל שנה אנחנו מדברים, אבל יש סיפור חדש שאני בכל אופן בשבילי זה היה חדש ומאוד ריגש אותי. סיפר רב יחיאל מיכל שטרן, הוא הרב של שכונת עזרה תורה. הוא סיפר שהם היו שכנים של הרב עובדיה באותו אזור. הוא אומר שיום אחד, הוא זוכר בתור ילד, הם הגיעו לבית, ואבא שלו אמר, האמא באה לאבא ואומרת לו, תשמע, אנחנו לא יכולים לאכול את העוף. הוא אמר לה, מה קרה? היא אמרה לו, נראה לי שהכנסתי את העוף לסיר בלי לעשות לו מליחה. ראיתי מלא דם, היא רואה את הסיר אדום, היא הבינה שהיא לא עשתה מליחה. אמר לה בעלה, לא נורא, אז לא נאכל עוף. היא אמרה לו, אבל יש פה בעיה, כי יש איזו ענייה אחת שמגיעה משכונת הבוחרים ולוקחת את הכנפיים ואני מביאה לה את זה. עכשיו אני הכשלתי אותה בדבר הזה, מה אני עושה? הוא אמר, טוב, בוא נרד לרבה של ירושלים, רב צבי פסח פרנק. ירדו לרבי פסח פרנק, שאל את השאלה, את האישה, מה הסיפור? הוא אמר, תשמעי, אני לא יכול לענות לך, לא יכול להקל לך, לך אל הרב עובדיה יוסף, הוא אולי ימצא לה היתר. הוא אומר, הלכנו לרב עובדיה. למה אתה מציטו לה? תקשיב, מקשיב מה היה. ירדו לרב עובדיה, הרב עובדיה היה באמצע לאכול, שולחן שבת, ערב שבת, שולחן שבת, הרב עובדיה יושב במשפחה. אמר לה הרב, תגידי לי, הכנסת את זה לפני שהרתחת מים או אחרי? הוא אמר לה, אולי חליטה רצה לעשות יותר. אמר לה, לא, שמתי את העוף, אחר כך מים חמים. אמר לה, טוב, אין לי יותר לעשות לך. העוף אסור, אמר לו הרב, אבל יש אישה ענייה מהבוחרים שהבאנו לה את הכנפיים. מה נעשה? הרב יושב, חושב, חושב. אומר לה, אין בעיה, אתם אשכנזים, מי יתייחס אליכם, תבואו לחפש אותה בבוחרים, אני בא איתכם. אמר להם, תמשיכו לעשות צעודה, עשה ברכת המזון הרב עובדיה, לבש את החליפה, בא איתם לשכונת הבוחרים. בא, ראה איזה אישה, אמר לה, תגידי לי, מי זה האישה הענייה? אמרה לו, בבוחרים יש הרבה אנשים. אמרה לו, לא, איך היא נראית? עבר בית, בית עד שמצאו, דופקים, אומרים, כן, מי זה? אומר להם, עובדיה יוסף. נכנסים, אמר לה הרב, תגידי לי, זה את? אמרת לו, כן. אמר לה, תראי, אסור לכם לאכול את זה. אמר לו, כן הרב, האמת, השארתי את זה למחרת ולכן לא אכלנו. אמר לו הרב עובדיה, מצוין, ברוך השם שזה יצא מוקדם ואתה צדיק, בזכותך הקדוש ברוך הוא עשה את זה מהר, אני חייב לרוץ לפורת יוסף לתת שיעור. אמר הרב שטרן, הוא לא הכיר את אבא שלי, במקום שהם מצאו את זה כל כך מהר, במי הוא תלה את הזכות? הוא תלה את הזכות, הרב עובדיה, הוא אומר לו, אתה צדיק, בזכותך מצאנו את האישה. הוא אומר, תראה מה זה, הרב עובדיה הפסיק באמצע האוכל, הלך לחפש איתם, הלך לחפש את אותה אישה, ולא רק זה, אחרי שהם מצאו את האישה, מה הוא תולה את זה? תולה שהזכות במי? הוא אומר לו, אתה צדיק. הוא אומר, למרות שלא הכיר את אבא שלי, אמר לו, אתה הצדיק, והלך. הוא אומר, תראה מה זה גדול, לפעמים אדם נמצא גדול, מה אני אתייחס לאנשים, זה בעיה שלי, אני אלך איתכם, עכשיו לעזוב את המשפחה, אני... לא, אומר הרב עובדיה, אם אני יכול לעזור להם, אם לי התייחסו יותר בשכונת הבוחרים, עזב את האוכל, עזב את הכל, ובא איתם. שם יזכה אותנו בעזרת השם, ודיברנו עכשיו על התפילה, מי לנו כמו הרב עובדיה שתמיד היה אומר, היו באים אליו, היום מבחיר אתם חושבים שאני יכול להושיע אתכם? זה רק תפילה לקדוש ברוך הוא, השם יזכה אותנו. נזעק לקדוש ברוך הוא באמת לגאולה, ונזכה לגאולה שלמה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.